אז מה קורה חברים? כאן YI Gaming, והיום אני עומד לפתוח שני קלאן צ'סט, אפיק צ'סט ומג'יקל צ'סט, ועוד עם וולי. בואו נתחיל מהקלאן צ'סט. וגם חבר שלי כאן, הוא שותף. באסה, אין לג'נדרי. אוקיי, אני אחזור אליכם כשנהיה בשחקן השני. טוב, אז הנה חזרתי אליכם. בואו נפתח את הקלאן צ'סט השנייה. סתם חרא. עכשיו בואו נעבור לפתיחת המג'יקל צ'סט. אין לנו כאן לג'נדרי. אני אחזור לכם כשנהיה בפתיחת האפיק צ'סט. עכשיו אני עומד לפתוח את האפיק צ'סט. 2 בקאם, 3 גארץ, 6 בלון, 9 פריז. טוב, אז זה הסרטון היום. אם נהניתם, תפרגנו בלייק וסאב. יאללה ביי.